מה אם יכולתי להגיד לכם שילד שלכם יכול להתגבר על הביישנות, להרגיש יותר בנוח במצבים חברתיים ולהיות מוקף בחברים? לא רק בבית הספר, אלא בכל מקום בחיים, על ידי חיזוק ביטחון עצמי ולמידת הרגלים חדשים. אז לא, אני לא מדברת על פתרונות קסם, אלא על שיפור וחיזוק הביטחון העצמי, הקנייה של כלים כדי להתמודד עם כל סיטואציה חברתית ממקום של עוצמה, והבנה שהסטטוס החברתי שלו תלוי אך ורק בו. אני עצמי התמודדתי עם ביישנות וחרדה חברתית עד תקופת הצבא. שם החלטתי שאני חייבת למצוא דרך להתמודד עם זה. בשנתיים האחרונות מיקדתי את העבודה שלי אך ורק בנושא של קשיים חברתיים. ולאחר שהצלחתי לעזור לעשרות בני נוער במסגרת קבוצתית ובהנחיה פרטנית, אני מביאה את השיטה שפיתחתי אליכם. אני מזמינה אתכם לפגישת ייעוץ חינמית בנושא חיזוק ביטחון עצמי ובניית רשת חברתית. מבטיחה שיהיה פרקטי, מעניין ופוקח עיניים. אז תשאירו פרטים וניפגש בפגישת הייעוץ.